מקומם מאוד שמתנהגים ככה, מנצלים ככה, מרמים ככה. שתי מכשירים, מצלמות אבטחה, טאבלט אם אני לא טועה היה שם גם. המתנות שלנו יראו בסוף החודש בחשבון. מי מאיתנו לא אוהב לקבל מתנות חינם? מהמשפחה, החברים, מחברות מסחריות, אלא בכל מה שנוגע לחברות הסלולריות, מתברר פעם אחר פעם שאין מתנות חינם, ועל המתנות האלה אנחנו משלמים והרבה. לא, תקחי, זה מתנה, מחינם. רוזי שחם למשל הלכה לקנות טלפון סלולרי בחנות פלאפון וקיבלה מתנה, סטרימר ורמקול. יום למחרת גילתה ביתה מיכל שהמתנה תעלה לה הרבה מאוד כסף. התברר שהחבילה היפה הזאת של 68 שקלים, היותר זולה מ-100, היא בעצם 20 שקלים עבור חבילה לטלפון, לשירות ולשימוש. ויתרת 48 שקלים הם עבור הסטרימר והרמקול, המתנות חינם. אמנם החברה הסכימה לזכות את רוזי, אבל לא לכולם יש סבלנות ונחישות להילחם על ההחזרים ועל הזיכויים. לפגוע בבן אדם מבוגר שהוא גם חולה וגם מוגבל. כשבעלה של רותי הגיע לרכוס סלולרי בחברת פלאפון, לטענת אשתו נציג החברה שכנע אותו לקבל מתנה שני רמקולים. לאחר תקופה קיבלנו את חשבון הטלפון ולהפתעתנו אנחנו משלמים גם עבור הרמקולים. טכניקת המחירה הזו מצליחה בעיקר בקרב הלקוחות המבוגרים יותר, אבל לא רק, אל תטעו. כשעמי הגיעה לחנות סלקום ורכשה אייפון, היא הופתעה לגלות שמגיעות לה שתי מתנות. לאחר שבאמת הם שלחו לי קבלה למייל, גיליתי שהם חייבו אותי ב-10,000 שקל, ושפניתי אליהם ואמרתי להם, קחו את הציוד בחזרה, אין לי מס לטעו, אפילו קחו את האייפון גם. הם אמרו שאין דבר כזה וחתמתי. איך חברות התקשורת מנסות לעשות קופה דווקא על הגב של היותר מבוגרים והפחות מבינים בטכנולוגיה? לקוחות שנאלצו לשלם מחירים גבוהים במיוחד על מכשירים שקיבלו מפלאפון, טאבלטים ומכשירים אחרים. במשך שנים חברות הסלולר מחייבות באלפי שקלים לקוחות על מוצרים חינם. זוהי הטעיה, זוהי הפרה של חוק הגנת הצרכן, שהעונש בגינה הוא עיצום בסך של 45,000 שקלים על כל הטעיה, על כל הפרה ועל כל צרכן. רק בינואר האחרון, הרשות להגנת הצרכן כנסה את פרטנר וסלקום בסכום של 4.5 מיליון שקלים. המכשיר שנתנו לחינם הוא בעצם בתשלום בעוד בעשרות אחוזים של ריבית. ביולי 2015 תלונות הצרכנים הגיעו גם לוועדת פניות הציבור של הכנסת. עומד מטעמה לא להונות לקוחות, אלא להפך. הנציגים מונחים, מודרכים. אבל כנראה הבטחות לחוד ומעשים לחוד, למרות הרפורמות השונות, שנת 2018 והשיטה הזו עדיין איתנו. מאוד עצוב ומאוד מכעיס. וכדי שגם אתם לא תצטרפו לאלפי הלקוחות שנפלו בפח, זכרו שאין מתנות חינם, נקודה. לא מכשיר סלולר, טאבלט, מסך טלוויזיה או שעון. ואם בכל זאת התפתיתם לקבל מתנה בתשלום, אל תוותרו. פנו לחברות כי מדובר בכסף שלכם. ואלה התגובות בחברת פלאפון. אמרו לנו שמבדיקה שהם ערכו עולה כי שתי הרכישות תקינות, עם זאת הקשר עם הלקוחות חשוב לנו, לכן מיד עם הפנייה הצענו לכל אחד מהם פתרון שירותי ועולה. בסלקום הסבירו שהפנייה נבדקה, היא נמצאה כלא מוצדקת כפי שהוסבר גם ללקוחה, עליה להסדיר את התשלום בגין המוצרים שרכשה.